היי, כיף שהצטרפתם לעוד פרק של Excellence Trade. הפרויקט שיעזור לכם להשקיע בעצמכם ויבטיח שתדעו לאן הכסף שלכם הולך. אנחנו ב-Excellence Trade יודעים לעשות את זה לא פחות ממצוין. והפעם נדבר על מקרו-כלכלה. לא צריך להילחץ, זה לא קורס חובה שנה א' במכללה, אלא עניין די פשוט. נתוני מקרו הם הגורמים החיצוניים שמשפיעים באופן ישיר ועקיף על המסחר בבורסה. כל מדינה מפרסמת נתוני מקרו שמשפיעים על המסחר המקומי. וכמשקיעים שמעוניינים לסחור בבורסה, אנחנו חייבים להכיר את הנתונים המרכזיים, מתי הם מתפרסמים ואיך הם משפיעים עלינו. המטרה של המקרו-כלכלה היא לצפות ולחקור תופעות כלכליות כמו גאות ושפל כלכליים, היקף תעסוקה ואחוז אבטלה וגודל התוצר המקומי. היא גם בודקת שינויים ברמות המחירים של מוצרים מובילים וכמובן את הצמיחה הכלכלית של המדינה. נתוני תעסוקה, התחלות בנייה, מחירי דיור ומחירות קמעונאיות הם רק חלק מהנתונים שמשפיעים על המסחר. פעם ההשפעה של נתונים כאלה על המסחר בבורסות הייתה מוגבלת, אבל עם התפתחות האינטרנט, כמעט כל נתון שיוצא על ידי הבנקים המרכזיים או משרדי הממשלה משפיע כמעט באופן ישיר על המסחר. התגובות של השוק לנתונים האלה כמעט צפויות מראש. אנחנו רואים את ההשפעה על מחירי האג"ח הממשלתיים, על מחירי הזהב ועל מחירי המניות, אבל לכל אחד מהם יכולה להיות תגובה אחרת. למשל, נתון כלכלי חלש יכול להתפרש כסימן חיובי לשוק המניות, כי זה אומר שלא תהיה העלאת ריבית בקרוב. אז מה הנתונים שהכי חשוב שנשים לב אליהם? בארצות הברית חשוב שנעקוב אחרי מדד המחירים לצרכן, שיעור האבטלה, המאזן המסחרי ומדד אמון הצרכנים. חשוב מאוד שנשים לב גם לנתונים שמתפרסמים בישראל על ידי הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה ובנק ישראל על מצב הכלכלה המקומית. חשוב להבין שהשקעה בבורסה היא לא מגרש משחקים של חובבנים. לכן צריך להרים את הראש ולראות את התמונה הגדולה. להיות עם היד על הדופק ולבדוק את הנתונים ולהבין איך הם משפיעים על הכלכלה. מדובר בצעד חשוב בדרך להשקעה בשוק ההון. רוצים להשקיע עוד בעצמכם? זה בדיוק הזמן להקליק על הסרטונים ולצפות בסדרה המלאה של Excellence Trade. אני מחכה לכם שם. נתראה.